העולם, פעילים חברתיים בשדרות קוראים לאחרים את חגיגות יום העצמאות ואף מחתימים תושבים על עצומה לעזיבת העיר, זאת במחאה על המשך ירי הרקטות, רקטות הקסאם. אתמול המשיכו רקטות ליפול באזור גם בזמן עצרת יום הזיכרון לשואה. תושבים מקומיים בשדרות פתחו ביוזמה לנשיאת העיר משום שלדבריהם אינם יכולים לסכום את המצב הביטחוני. היוזמה הכוללת החתמה של אלפי תושבים על עצומה לפינוים בשבוע הקרוב. בת יתתר, חברת המטה לביטחון שדרות, אמרה אתמול כי קוראת את תושבי ישראל לא לחגוג את חגיגות העצמאות מכיוון שאין, אין לא בשדרות ולא במדינה עצמאות אמיתית. בתוך כך, מאירוע שני, ביקורת חסרת תקדים, פלסטינים מבית חנון מתחילים נגד החמאס. תושבים בעזה אומרים נמאס לנו מהחמאס, שיצא מבתינו. החמושים מהחמאס מכנים את בתינו קו המערכה השני. מתלוננים פלסטינים שמתעוררים ברבי קומות בפעמי בית חנון שמצפון הרצועה. אין מתוחמים כובשים בתי אזרחים ומציבים רקטות סמוך למבנים מיושבים, כך אומרים הפלסטינים שם בבית חנון, דבר שאנחנו אגב טוענים כבר שנים, שאותם מחבלים, אותם ארגוני טרור בעצם משתמשים בבני אדם, באזרחים חפים מפשע, כמגינים בעצם כדי שהם ימותו ולא אותם מחבלים. אתמול גם פגישה, בדיעבד הייתה כאן פגישה חשאית בין ראש הממשלה, המלך עבדאללה, המלך עבדאללה אמר לאולמרט הסכם עם הפלסטינים עוד השנה. עבדאללה השני, מלך ירדן, הציע אתמול לראש הממשלה אהוד אולמרט לקבוע לוחות זמנים מדויקים להתקדמות במשא ומתן עם הפלסטינים, כך מסרו מקורות בארמון הנשיאות הירדני, עם סיום ביקורו החטוף של אולמרט באמ"ן. השר שאול מופז, הוא אומר, חלקה איראנית עניין של חודשים, בניגוד להערכות המודיעין, הוא עשה ב-2008, שנה קריטית. איראן יהיה נשק גרעיני כבר בתוך חודשים, כך מעריך השר הממונה על הדיאלוג האסטרטגי שאול מופז. הערכות המודיעין הישראלים מדברות על כך שאיראן תגיע ליכולת ייצור נשק גרעיני בסוף 2009 או ב-2010, זאת על פי דיווחים שראש אמ"ן לוועדת החוץ של הכנסת לפני כשנה. לעומת זאת, שאול מופז יש הערכה אחרת, הוא אומר, האיראנים נמצאים בהתקדמות רציפה. ההערכה היא שהם עלולים להשתלט על הטכנולוגיה להשארת אורניום באופן אפקטיבי להכנת פצצה גרעינית בטווח זמן של חודשיים, אולי אפילו בשנה הקרובה. זה הוא אמר במהלך ביקור שעושה בארצות הברית. הוא אומר, 2008 שנה קריטית, כי קיים חשש שאיראן תצליח להשתלט על הטכנולוגיה. עוד סיפור, הבוקר אחרי 8 שנים של סחבת, הבוקר נפתח משפט הקישון עם אותם צוללנים שלגעו בסרטן. חידון התנ״ך, גדולי הרבנים נגד היהודייה המשיחית. עוד הבוקר סיפור במעריב, סיפורו של הערב החרדי הישראלי שביקר בטילת סוריה וחזר כדי לדבר שם תמונות שלו. שטריימר בדמשק, במקומותיה של דמשק נצפה לפני שבועיים מחזה לא שיקר.